ספריומט, פשוט לקרוא ספר. חדש בספריית ראש העין, הספריומט, השאלת ספרים 24 שעות ביממה. לא מוצאים זמן להגיע לספרייה בדיוק בשעות הפתיחה? לא מוצאים את הספר שרציתם? מהיום תוכלו להשתמש בספריומט. היכנסו לאתר האינטרנט שלנו, עיינו בקטלוג הספרים והזמינו את הספר המבוקש. תוך זמן קצר תקבלו מסרון אס-אמס המזמין אתכם לקחת את הספר מהספריומט ללא כל תלות בשעות פתיחת הספרייה. הספריומט הוא שירות הזמנת ספרים והשאלתם 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. זוהי טכנולוגיה חדשנית המאפשרת לכם, הלקוחות, להזמין ספר מהבית באמצעות האינטרנט, כמו שאתם מזמינים כל מוצר אחר. אנחנו נקבל את ההזמנה שלכם, צוות הספרייה יכין את הספר עבורכם, ואתם כמובן מוזמנים לקחת את הספר בכל שעה שתחפצו. אז להתראות בספרייה. ספריומט, פשוט לקרוא ספר.